למה חשוב כל הזמן להתפלל לרפואה שלמה? כל אחד צריך להתפלל לעצמו שהוא יהיה בריא, אחר אם הוא ייפול במחלה אז זה כבר לא כל כך פשוט להחלים מהמחלה, כמו שכתוב במסכת שבת דף למד בייס עמוד א', שהשיעור יהיה לי נשמע סובי מוירי רבי שלוימה בן רבי יוינה, הרי ניקה פורס משכבוי. אומרת הגמורה, אומר רבי יצחק ברייד רבי יהודו, רבי יצחק הבן של רבי יהודו אומר, לאוילום יבקין שודום רחמים שלא יחלה. בן אדם צריך לעמוד כל יום בתפילה שלוש תפילות ולהגיד רפאיני השם אלי רופאי אוי שייני וניב אוי שיו כי סילוסיינו אותו. בן אדם צריך לעמוד להתפלל להתחנן להגלוש ברוך הוא שהוא יהיה בריא כל הזמן, מאחר שאם יחלה אוי ולוי עובי זכות ויפוטר תביא זכות ותוכל להחליט. אבל כשבן אדם שוכב וחולה במחלה זה כבר לא פשוט, זה ממש הוא נמצא בבית דין, נמצא כמו בבית משפט, יש כבר קטגור, יש כבר עורכי דין מהפרקליטות, התובע מאשים אותו בהאשמות קשות, והבן אדם שעומד בפני השופט צריך לבוא וצריך לבוא סנגרו ולהגיד איזה בן אדם טוב, איך הוא עוזר לאנשים, איזה גמילות חסדים שהשופט ירחם על הבן אדם הזה, שלא ישלח אותו לכלא, שלא יהרוג אותו חס ושלום. אותו דבר שבן אדם כבר נמצא במחלה, הוא כאילו נמצא כבר במשפט בפני הבית דין של מעלה, ואת צריך הרבה זכויות, ואת צריך זכויות גדולות. אז לכן אומר, אומר רב יצחק ברייד רב יהודה, בוא נראה את זה עוד הפעם בפנים, אומר, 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 אומר רב יצחק ברייד רב יהודה, לאוי לא מבקש שלום רחמים שלא יחלה. צריך לבקש רחמים שהוא לא יחלה, שאם יחלה, שאם חז ושלום הגיע אליו המחלה, אוי בגלל אומרים לו מהשמיים, מסתכל אומרים לו מהשמיים, אובי זכוס ויפוטר, הביתים של מעלה יושבים ודרים אותו. יש שם מקטרגים, צריכים להביא זכות גדולה, זה לא פשוט. אומר מרוקווה, אומר מרוקווה, מה יקרו, מאיפה אנחנו יודעים את זה? כי כתוב, כי ייפו אילן נפל ממנו. ברגע שבן אדם נופל, כתוב שם על הגג, שעושים שם, שבן אדם צריך מחויב לעשות מעקה על הגג. אבל ברגע שבן אדם נפל ממנו, הוא צריך להעביר על האווירייה, על מנת להחלים מהנפילה שלו. איי, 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 איי. אז איך אומרים? אז בתפילות הבאות שנגיד רפאינו, נדע שזה חשוב מאוד, לשמור על הבריאות שלנו. כי שבן אדם חולה זה כבר לא פשוט.